כל אחד מאיתנו, אין ספק שרוצה בית בריא, בית שמח, בית עם ילדים טובים, פרנסה טובה, בריאות איתנה. חפשים מתכון. באמת, מה המתכון של הצלחה שיהיה בית שהולך בדרך שמחה כל הזמן, בדרך ישרה כל הזמן? יש מתכון אחד, כבר בפרקי אבות, שהוא מתכון שבניסיון הרבה שנים, רואים שהוא עובד בצורה של 100% ממש. תשמעו את המשנה. יוסי בן יועזר אומר, יהיה ביתך בית ועד לחכמים, והווה מתאבק באפר רגליהם, והווה שותה בצמאי דבריהם. מתכון מיוחד. קודם כל, שיהיה ביתך בית ועד לחכמים. מדוע? כי בסך הכל, ניתן לזה דוגמה. אתה הולך לקנות איזה מתנה לאשתו, יום הולדת, לשבת, או קונה לארצי קודם איזה בוסם. נכנס לחנות של בוסם, מחפש, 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 ולא מוצא משהו שהוא מצוכן, לא בעיניה ולא בעיניו. הוא עשה את זה לריק? לא. למה לא לריק? גם אם הוא לא קנה, הוא השתדל מאוד, אבל הוא יצא עם הרבה ריח על הבגדים שלו כבר. הוא נדבק מהריח. כשהבית מסובב סביב שיעור תורה, באמת, הילדים נדבקים בזה. האבא והאמא נדבקים בזה. האווירה כל השבוע, אני מכיר משפחות שהיה להם שיעור פעם בשבוע בבית שלהם. פעם בשבוע ממש. סיפרו לי שכל השבוע הילדים והמשפחה בשולחן שבת ובכל יום, כל אחד אחראי על משהו אחד. אחד אחראי על הכיבוד, אחד אחראי על הניקון של הבית, אחד להזכיר לאנשים שצריכים להגיע, והאמא או מכינה, זה לא יאומן כי יסופר. תשמעו סיפור ראשון, לראות אחד מיני מאות, אני חושב, כמה שיעור תורה יכול להכניס, עשיית נשמה גדולה בחיי המשפחה. יום שלישי, יש לי שיעור קבוע. יביע אומר, של הגאון הרב יגאל כהן, יום שלישי, מצולם אצלכם באתרים הנפלאים שלכם, של הידברות. אגב, אני מסך נמצא פעם בשבוע. וכל שיעור, אחרי שאני גומר את השיעור, יוצאים, אני יוצא החוצה, אז אנשים באים מסביבי, קצת שואלים שאלות, מה לשיעור, דברים אחרים, וגם מבקשים כל מיני עצות מיוחדות. יום אחד אני יוצא החוצה. וקצים קבוצה של בחורים, וגם כמה בנות, ואחת מהבנות אומרת לי, הרב, נו, מה יהיה? אני שואלת, מה קרה? אומרת לי, החתן עוד לא דפק בדלת. התפללת על זה? ודאי. קיבלת ברכות על הדברים? ודאי. עושה השתדלות? ודאי. לא שאלתי בת כמה, אבל לא נראית בחורה בת מבוגרת מאוד. אבל עדיין מחפשת את החתן שלה. אמרתי, תראה, אני מכיר סגולה גדולה מאוד. סגולה בטוחה ב-100% כמעט. תראי, תקימי בבית לך שיעור. בעיקר לבנות, בחורות, אמהות, שיבואו לשיעור הזה, תביא איזה רבנית, ותדעי לך שהם יתחזקו בשיעור הזה, ויקבלו כל אחת קבלה קטנה אפילו, בשביל השידוך שלך, התפללו על זה, אני מכיר בכוחה של אישה. קברתי לדבר, אמרתי, אני רוצה שהרב יבוא. אמרתי לה, בוא נבדוק מתי יש לי זמן. התקשרתי, התקשרה, ישבנו, קצרנו איזשהו זמן, היא גרה באלעד, הגעתי באותו יום המיועד, ברוך השם, הם גרים בבית פרטי, הסלון וכל החדר, הכל מה שהיה מלא מפוצץ בלי העין הרע. נתתי שיעור מאוד חזק לנושא של כוחה של אישה, שעשה לי כרצונו, מה אישה יכול להשיג בדיבורים שלה, בתפילות שלה, ברגשות שלה. וכל השיעור היה מיועד לדבר אחד. לאותה בחורה שמתחננת כבר להקים בית בישראל. נגמר השיעור, מאוד מרגש, מאוד שמח, יצאתי החוצה, תודה רבה לכולם, ושלום ולהתראות. שבועיים וחצי אחרי זה, אני בדרך פה לאולפן, אני מקבל טלפון, אני עובר על הצג של הטלפון, כתוב, בחורה שיעור. אמרתי, אולי רוצה לעשות עוד שיעור, אבל כבר שבועיים מזה, אנשים מאוד התרגשו, מאוד נהנו. אני אומר, אם אני עונה לטלפון, אני אומר, נו, מה נשמע? מה, אתה רב, אתה לא מאמין. באותו שבוע, ביום שבת, נסענו לירושלים, ולכנס את כל הפרטים של הנושא, של העניין, הציעו שם שידוך לאבא. ותוך שבועיים וחצי, השידוך נסגר בשמחה גדולה. היא אמרה לי את זה, אני אמרתי לך שאתה מתכון להצלחה. וזה לא רק בזה, בזיווגים, בילדים, בבריאות, בפרנסה, שעובדים, זה מה שאומר רבי יוסי בן יועזר. יהיה ביתך בית ועד לחכמים. אבל יש כמה תנאים. הראשון, והווה מתאבק באפר רגליהם. הפשט הפשוט שמתאבק באפר רגליהם, שתהיה ממש ענב ושפל מול הרב שנותן את השיעור.
ותדע להגיד את כל הדברים בצורה נכונה, בצורה של ענווה, לשמוע מהם, שגם הילדים יראו איך אתה מתייחס לרבנים עצמם. אבל יש פה עניין נוסף ועמוק מאוד. מתאבק, אומר בעל נפש החיים, לשון מאבק. אחד הקניינים, אחד הקניינים של התורה, זה מחכים את רבותיו. לא שהרב נהיה יותר חכם, זה ודאי שכן, מהשאלות שהוא שואל. אבל הקניין של הלומד עצמו, אם הוא לומד את התורה בתור התאבקות, תכף נראה את זה, הוא בעצמו קונה את התורה. ותראו מה שנפש החיים כותב. נפלא מאוד. אחד מהם הוא המחכים את רבותיו. על ידי שאלותיו החריפים, וממילא רב חשמת, זאת אומרת, השמועה מתרווחת. בזכות אותו תלמיד שלומד בצורה של מאבק. והנה, הלימוד נקרא מלחמה. הלימוד של התורה נקראת מלחמה. כמו שכתוב בסנהדרין, קי"א עמוד ב', מלחמתה של תורה. אם כן, אם התורה זה מלחמתה, אם כן התלמידים לוחמים יקראו. כמו שאמרו חז"ל, בקידוש של למד עמוד ב', לא יבושו כי ידברו את אויבים בשער. ממש עד כדי כך נקרא אויבים. אומרים חז"ל, אפילו אב ובנו, הרב ותלמידו, נעשים אויבים זה לזה. ואינם זזים משם עד שנעשים אוהבים. זה רק שכוחה של תורה. תוכה יכולה לראות מצב כזה, שאתה נלחם, אתה צועק, ואתה רוצה להביא את האמת לאמיתה, ואתה לא מוותר על שום קוט של שאלה. זה נשמע מבחוץ כמו איזשהו מאבק עצום בין אוי שני אויבים. אבל לתורה יש כוח לחבר. יוצאים, נראים אויבים, אבל יוצאים אוהבים. אני זוכר, אני לא אשכח את זה. לפני שנים ארוכות, אמא זיכרונה לברכה, באה לבקר אותי בישיבה. התחלתי את דרכי בישיבה בנתיבות עולם. והיא באה לבקר. היא ישבה בחוץ, וחיפשה אותי קצת, ושומעת צרחות וצעקות ודחיפות, ועלה ככה, אני אומר ככה, ואתה אומר ככה. היא הייתה באלה. אמא שלי נולדה, היא לא נולדה, אבל היא הייתה לארץ, הייתה בת קיבוץ. כשהיו לומדים בספרי הקדושים, שקט כאן לומדים. הגיעה למקום פתאום שכולם שם מתווכחים. היא לא הבינה מה קרה שם. נגמר השיעור, נגמר החברותות, יצאנו החוצה, היינו לכיוון חדר האוכל, היא רואה אותנו כולם מתחבקים, וזה היא אמרת לי, יבני, למה אתם רבים? איך אתם כזה אוהבים פתאום? אמרתי, אמא, זה הכוח של התורה. כוח של התורה הוא כוח שאתה לא מוותר על הלימוד כי נחפש את האמת באמת. אבל בסופו של דבר, זה מחבר לחלק הפנימי של הבן אדם. תראו את ההמשך. ואסור לו לתלמיד לקבל את דברי רבו כשיש לו קושיות עליהם, ולפעמים יהיה האמת עם התלמיד. הוא כמו שעץ קטן מדליק את הגדול, וזה שכתוב, יהיה ביתך בית ועד לחכמים, וימין יתאבק. מה זה מתאבק? משום, ויאבק איש עמו, כמו יעקב אבינו, שנאבק עם המלאך, עם שרו של עשיו. שהוא יהיה התאבקות מלחמה, כי מלחמת מצווה היא. שימו לב ללשון, נראית מלחמה. ומה הכוח של המלחמה הזאת? לחבר בין הדבקים, לחבר בין הנשמות, לחבר בין העם, לחבר בין החבורה של הדבקים. לא לחינם, ראיתי עשרות פעמים בשיעורים שבאו אנשים מכל מיני שיטות, מכל מיני מקומות שונים, עם דעות שונות. אחרי השיעורים כל כך התחברו אחד לשני, כל כך אהבו אחד לשני, זאת כוחה של תורה. וכן אנו נגד רבותינו הקדושים, נשמתן עדן. נשמתה בשמי מרומים, המחברים המפורסמים, כמו הנה הספר הזה, נפש החיים. גדול, גדול, גדול תלמידיו של הגאון מווילנה. גדול עצום. הנה יש לי ספר שלו שהוא כתב אותו בעצמו. עכשיו אני קורא בתוך הספר, אני מתאבק עמו. ממה שהוא עצמו כותב. וספרים איתנו, מידי על הספרים אשר בביתנו הוא בית ועד לחכמים אלה. הספרים, כל שנכנס לבית דתי, חרדי, הדבר שהוא מתפעל לראות כל מה שנכנס לסלון, הוא לא רואה כל מיני מסכים שונים, הוא רואה ממש קיר שלם של ספרים של מאות ואלפי שנים. אנחנו נאבקים ללמוד וצמאים ללמוד את הדברים שלהם. מה שאומר? עיזרון כן, ניתן לנו רשות להתאבק וללחום בדבריהם, ותרץ קושיותם, ולא לישא פני איש, רק לאהוב את האמת. אפילו שאתה אומר, זה הגאון מווילנה, תלמידו המובהק. אם יראה לי משהו שהוא לא נראה כדרך האמת, אני אחפש לתרץ, אני אחפש להבין את האמת.
אבל בתנאי אחד. מה התנאי? אבל אם כל זה יזהר בנפשו למדבר גאווה וגודל לבב, באשר מצא מקום לחלוק, נכון? אז ברוך הוא זיכה אותך לחלוק על איזשהו פסק הלכה או איזה מקום מיוחד, כתוב פה בספר. אבל יזהר מהגאווה הזאת. למה? וידמה כי הוא גדול יותר מאותו רב מחבר. אוקיי, מחבר הספר אשר הוא משיג עליו, וידע בלבבו. כי כמה פעמים לא יבין דבריו וכוונתו, ולכן יהיה אך בענווה יתרה באומרו, אם איני כדאי, אך תורה היא ותורה אני רוצה ללמוד. וזה נקרא שהוא מתאבק. אך בתנאי, איזה המתאבק? באפר רגליהם. רצה לומר, בענווה והכנעה, ולדון לפניהם כקרקע. ממש. אסקופה נדרס. להבין שאנחנו מדברים עם גדולי ומצוקי ארץ שלמים. זה הילדים רואים איך אבא מתנהג בתוך השיעור. זה הבנות רואות איך אמא מכבדת את אותו רב שמגיעת את שיעור. רואים הילדים שזאת ערך עצום מאוד. הנה אבא שלי הבין, ואפילו התווכח עם הרב, אבל באיזה הבנבה, באיזה שפלות, באיזה הרגשה של אני עומד מולי מישהו גדול. וגם אם זה לא מהרבנים המפורסמים שיש, איזה נשוא בא מזכה אתכם, נותן לכם שיעור תורה. מזמנו היקר בא ולפיץ תורה בישראל. כל כך חשוב, בתנאי השלישי. והווה שותה בצמאי דבריהם. יש הבדל, אם אני שומע שותה כוס מים או כל כוס שתייה אחר, ככה בשביל, בשביל הטעם. אתה רואה, אין השתוקקות. זה לא, לא, אני שותה, כי אני צריך קצת לקחת את הגרון או משהו כזה, אבל לא בשביל שאני ממש צמא. פה אומר החידה דבר נפלא. הוא אומר, היה צריך להיות כתוב, ושותה את דבריהם בצמא. זאת אומרת, אני צמא לשתות את הדברים שלהם. למה כתוב, והווה שותה בצמא את דבריהם? הוא אומר, התחושה היא אחרת. כי אם אני שותה עכשיו מים, כשאני צמא, אני שותה מים, כי בצמאון שלי, ברגע שנגמר הכוס מים, אני כבר לא צמא, זה נגמר מאחוריי, עד הצימון הבא. אבל אם שותה כל הזמן בצימאון, זאת אומרת, הפעולה שאני עושה היא בצימאון, אז גם הלימוד תורה הוא נראה אחרת לכרמודים. זאת אומרת, כשאני עכשיו שומע את השיעור, כשאני מתאבק עם השיעור, כשאני רוצה ללמוד עוד פעם מהשיעור, אני לא רק שומע אותו ברמה כזאת, כשאני רוצה שהשיעור הזה ייגמר, רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא, לא, לא, לא. אני שותה בצמאי דבריהם. כל דיבור, כל סיפור, כל משל, כל מליצה, אני כל כך צמא לשמוע אותה. והילדים מסתכלים מהחדר או ליד השולחן, ורואים אותי, ורואים את הרב, ורואים את האבא, איך העיניים שלו פקוחות לשמוע, איך כל מילה שיוצאת איזה ממש צמאון שלו, רואים את הדברים האלה, כל זה מסביב לבית, אין ספק. אני יכול לספר עשרות סיפורים על בתים שאני הסתובבתי בהם, ומסתובב בהם עדיין, שהקימו שיעורי תורה בתוך הבית שלהם. בכל מקומות בארץ. אני ראיתי בחוש איך השלום בית מתעדק, איך הבריאות הרבה יותר רגועה, איך הילדים הרבה יותר שמחים עם המשפחה של הבית. ראיתי איך החינוך מושפע בצורה כל כך אמיתית, כל כך נכונה, אבל בתנאי שהשלושת השנים נמצאים. קודם כל, שבאמת הבית כולו מהותו יהיה בית, שהוא באמת בית ועד לחכמים. שכל פעם שרוצים להתכנס לחכמים, איפה זה? בבית שלו, בבית שלו. יודעים כבר, אנחנו יודעים שהבית הזה אפשר להתכנס. ושבאים שם ללמוד כבר, אז הגישה והכיבוד וההכנסה נפלאה. ורואים את כל החבורה הקדישה שמגיעה כל כך שמחה. השבוע, האמת, לפני שבועיים, קיבלתי טלפון מאחד התלמידים, מאחד השיעורים שלפני הרבה מאוד שנים אצל נספח לתוכיון. הוא הזמין אותי לסיום השס. הוא בעצמו סיים עכשיו שס. אם הייתם רואים אותו איך הוא הגיע לשיעור, עם הכלב דוברמן שלו ככה מסתובב, והגיע לשיעור, רחוק, מתחווה קשת מקיום תורה המצוות. היום אני שומע אותו, ילדים כולם, ברוך השם, בני תורה. סיום שס שלם. כי תמיד כשהוא למד, הוא למד ברמה של שומע או שותה בצמאי דבריהם. תודה רבה לכולם.